היום היא מוקלטת, ולכן אנחנו מבקשים את כולכם לעבור למיוט, אלא אם כן מישהו ירצה לשאול איזו שאלה או להתייחס למשהו תוך כדי ההרצאה. אנחנו מעדיפים בדרך כלל שכל השאלות יהיו בסוף. בכל מקרה, מי שלא מדבר, נא להיות על מיוט. אני שמח מאוד לארח היום את פרופסור דרור שרון ממערך העיניים בבית החולים האוניברסיטאי הדסה עין כרם. פרופסור דרור שרון הוא מנהל את המעבדה המולקולרית גנטית במערך העיניים בבית החולים הדסה עין כרם, והוא משוייך אקדמית לפקולטה לרפואה של האוניברסיטה העברית והדסה. הוא למד לתואר ראשון בפקולטה לחקלאות והמשיך לתואר שני ולדוקטורט בגנטיקה באוניברסיטה העברית, בהנחיית פרופסור אורי לוי ויוסי הלל. לאחר מכן הוא ביצע פוסט-דוק על הגנטיקה והאבולוציה של חוש הריח במכון ויצמן, בהנחיית פרופסור דורון לנצט. הוא המשיך לפוסט-דוק בבית הספר לרפואה בהרווארד אצל טד דריה, שם התמחה בקשר שבין מחלות עיניים וגנטיקה. ב-2003 הוא הקים את המעבדה לחקר מחלות גנטיות של הרשתית במערך העיניים בהדסה עין כרם, בשיתוף פעולה הדוק עם פרופסור אייל בנין. פרופסור שרון שימש כיושב ראש האגודה הישראלית לחקר העין והראייה, הוא ריכז פעילות משותפת של נציגים של אגודות דומות ממדינות רבות, הוא היה שותף לפרסום של מאמרים רבים רבים מדעיים בעיתונים מצוינים, וזכה במענקי מחקר מקרנות רבות, כולל האקדמיה הישראלית למדע והמדען הראשי של משרד הבריאות. והיום הוא ידבר איתנו על מחלות רשתית תורשתיות, הבנת הגנטיקה ברמת האוכלוסייה, כצעד ראשון לפיתוח ריפוי גנטי. המחקר הזה ממומן במסגרת קול קורא שבניהול המדען הראשי של משרד הבריאות, מטעם קרן זולטן וקופל, בניהול האפוטרופוס הכללי, משנת 2018. כאמור, אני מבקש לוודא מכולכם שאתם במיוט, על מנת לא להפריע למהלך ההרצאה. ודרור, בבקשה. תודה רבה, אבי. אז נדבר על הגנטיקה ועל ריפוי של מחלות רשתית תורשתיות. כמו שציינת, רוב הדברים שאני אציג היום נעשו בשיתוף פעולה עם המעבדה של פרופסור אייל בנין, כאן בהדסה. בואו נדבר קודם כל קצת על העין. העין היא איבר חשוב, איבר רכישה חשוב ביותר. העין עברה אבולוציה מאוד ארוכה של מעל 500 מיליון שנה, וככל הנראה התפתחה בכמה פעמים באופן בלתי תלוי, אבל בסופו של דבר התוצאה הסופית היא מאוד דומה. בחלק מהמקרים יש עין יחידה אחת גדולה, כמו עין האנושית, או עין מורכבת, כמו העין של דרוזופילה, שבה כל נקודה שאנחנו רואים היא עין עצמאית בפני עצמה. אבל דרך שבה נוצרה העין סקרנה הרבה מאוד אנשים, ובואו נראה מה דרווין אמר על התפתחות העין. הוא נגע בה, בספר שלו מוצא המינים, הוא נגע בעניין הזה של אבולוציה של העין כמה פעמים, ורואים לפי הדברים שהוא כותב שהדבר הזה מאוד הטריד אותו, ותראו מה הוא אומר כאן. להניח שהעין התפתחה על ידי ברירה טבעית, זה דבר שנראה אבסורדי ברמות הגבוהות ביותר. את זה הוא אומר על התיאוריה שלו עצמו, אבל אחרי שהוא דש בעניין ומפתח אותו יותר, הוא מגיע למסקנה שאנחנו רואים כאן, שאומרת שאם אנחנו נניח שיש לא שינוי אחד, אלא הרבה מאוד שינויים הדרגתיים ואיטיים, מעין פשוטה ולא מושלמת, לעין שהיא מורכבת ומושלמת, ואני עומד לאתגר את המילה הזאת מושלמת בהמשך, אז אם אנחנו מניחים את זה, אז אפשר כבר לחשוב על סלקציה טבעית, על הדברה טבעית, כדרך שבה אכן התפתחה העין. וכמו שאמרתי, לדעתי, העין האנושית עדיין לא מושלמת, והאבולוציה עדיין תיאורטית יכולה לעבוד על העין האנושית, אם בכלל אבולוציה עובדת בבני אדם, שזה נושא לדיון. אז בואו נדבר קצת על המבנה של העין ועל התפקוד של הרשתית. אז הרשתית זאת הרקמה הדקה היריבה, אם אפשר להשתיק את המיקרופונים, כי יש רעש רגע. היא עונה לי דקה בקצה העין, והיא הרקמה החשובה יותר בעין. אם אנחנו נבדוק את הפעילות ואת התפקידים של שאר רקמות העין, נראה שמטרתן היא למקד את האור, לפקס אותו על הרשתית, או לתמוך ברשתית ובתפקודים המטבוליים הגבוהים, כמו שנראה בהמשך. אז אנחנו נדבר שנייה אחת. מי שלא מדבר, אנא תעבירו את עצמכם למיוט.
תודה. אז אנחנו מדברים עכשיו על הרשתית, זאת הרקמה שנמצאת בקצה העין, ויש, כמו שאמרתי, כמה דברים שלא מושלמים בעין, ובואו נתחיל לדבר קודם כל על המבנה של הרשתית. אז הרשתית מורכבת מכמה שכבות נוירונליות, החשובה ביותר זה השכבה שדווקא בקצה, אלה הם הפוטורצפטורים, אלה התאים הרגישים לאור, ופוטון של אור שנכנס לתוך העין, לא רק שהוא צריך לעבור את העין כולה עד שהוא מגיע אל הרשתית, הרשתית יוצבת במצב שהוא הפוך, כפי שהיינו מצפים לראות, זאת אומרת, תאי החישה, הפוטורצפטורים, נמצאים בקצה הרשתית. עדיין יש נרשים. המשמעות היא שפוטונים רבים של אור הולכים לאיבוד, כי הם פוגעים בתאים באורך הדרך, ולא מגיעים אל הפוטורצפטורים. יש תיאוריות מדוע הרשתית מונחת בצורה הזאת, אבל לא ניכנס לעניין הזה. המצב ההופכי של הרשתית יוצר בעיה נוספת, מכיוון שהפוטורצפטורים מעבירים את המידע הראשוני לתאים נוירונליים אחרים ברשתית שעושים איזשהו עיבוד ראשוני של המידע. המידע מועבר לתאי הגנגליון שנמצאים כאן, ולהם יש אקסונים ארוכים שהולכים מהרשתית אל המוח שנמצא בצד השני של הפוטורצפטורים. כדי שהם יוכלו לעבור אל המוח, הם עוברים דרך הסיב האופטי, ובאזור של הסיב האופטי למעשה אין פוטורצפטורים ואין לנו ראייה. זהו אזור מת של הראייה, שאנחנו לא שמים לב אליו, מכיוון שתמיד יש את העין השנייה שמחפה על מה שחסר. אבל לא רק הרשתית נמצאת במצב ההופכי, גם הפוטורצפטורים נמצאים במצב ההפוך. הפוטורצפטורים אלה תאים שעברו אבולוציה מאוד ארוכה, והחלק החשוב ביותר נמצא כאן בקצה, הוא נקרא הסגמנט החיצוני. רוב הדברים שאני אגיד היום יהיו רלוונטיים אל האזור הזה, ולכן פוטון של אור שמגיע לפוטורצפטור גם צריך לעבור את כל התא עד שהוא מגיע אל האזור שקולט את האור ועושה את הפעילות. אלה הם הפוטורצפטורים, רוד לראיית לילה וקונס לראיית יום, כך הם נראים תחת מיקרוסקופ אלקטרוני סורק. אנחנו יכולים לראות שמדובר בתא מאוד מפותח וממודר, שמכיל כמה אזורים, אני רק אזכיר כמה מהם, הסינפסה שמעבירה את המידע הנוירונלי לתאים אחרים, הסגמנט הפנימי שבו מיוצרים החלבונים, הם עוברים דרך הסיליה שעוד אדבר עליה, אל הסגמנט החיצוני, ופה נעשית למעשה כל פעילות הראייה. אז לא רק שהמבנה של הרשתית הוא הפוך להיגיון, גם אחוז התאים שמתחלקים בין הפוטורצפטורים לא מתאים לתפקוד של בן האדם המודרני. יש שני סוגים של פוטורצפטורים, תאים לראיית לילה, יש רק סוג אחד, ולכן בלילה אנחנו לא מסוגלים להבדיל בין צבעים, ותאים לראיית יום, הקונס, יש שלושה סוגים, אדום, ירוק וכחול, מה שמאפשר לנו הן חדות ראייה גבוהה והן ראייה צבעים. אבל אנחנו כמעט ולא משתמשים בתאים לראיית לילה, מכיוון שאנחנו כמעט לא נמצאים במצבים של חושך מוחלט או של תנאי הערה נמוכים, אבל אם נספור את מספר התאים של הפוטורצפטורים שיש ברשתית, ברשתית האנושית, יש כ-120 מיליון תאים בראיית לילה, שאנחנו כמעט ולא משתמשים בהם, זה 95% מהתאים, ורק 5% של תאים לראיית יום. לא רק שהרשתית שלנו עיקרה הוא תאים לראיית לילה, שאנחנו לא משתמשים בהם, גם מוטציות בגנים שמתבטאים אך ורק בתאים האלה, ולא בשום מקום אחר בגוף, מוטציות כאלה יכולות לגרום למחלות רשתית תורשתיות ולעיוורון, כמו שאנחנו נראה בהמשך. אבל כן קרה משהו במהלך האבולוציה של העין בפרימטים, ומה שקרה זה התפתחות של אזור מרכזי, שמתפתחה ממש במרכז, והיא מוקפת באזור שנקרא מקולה. האזור הזה הוא קריטי לתפקוד היומיומי שלנו, קריאה, זיהוי פנים, ראייה צבעים מתבצעת דרך האזור המרכזי, שלא קיים ברוב בעלי החיים, הוא קיים בפרימטים ובציפורים. לדוגמה, יש כאן רשתית של יונה, אז בציפורי טרף וביונים, לא רק שיש אזור מרכזי של ראייה עם חדות גבוהה, יש להם גם אזור פריפריאלי שהוא שליש בשדה הראייה, נראה כאן בצבע הכתום, שמאפשר לציפורי הטרף להתמקד בו זמנית בשני אזורים, אזור מרכזי כמו שאנחנו עושים, ואזור היקפי מאוד גדול. אז גם כאן יש לרשתית האנושית לאן להתפתח. החשיבות של האזור המרכזי זה שבפוביה אין תאים לראיית לילה, יש רק תאים לראיית יום, ואולי יותר חשוב מזה זה היחס בין הפוטורצפטורים לבין תאי הגנגליון שמעבירים את המידע על המוח. באזור הזה היחס הוא אחד לאחד, ולכן בראייה המרכזית שלנו יש לנו את חדות הראייה המקסימלית שהיא 6-6, המשמעות של 6-6 היא שאדם
משישה מטר, האדם הנבדק רואה מה שהאדם עם ראיית תקינה רואה משישה מטר. אבל זה רק במרכז הראייה. ככל שנתרחק ממרכז הראייה אל ההיקף, חדות הראייה שלנו תלך ותרד, ובהיקף הראייה, חדות הראייה היא כבר 60, שזה הראייה הטובה ביותר של אדם עם תעודת עיוור. אז אם אנחנו נמקד את המבט שלנו קדימה, אבל ננסה לזהות את הפנים של היושב לידינו, רק עם הראייה הפריפריאלית, אנחנו נראה שזה כמעט בלתי אפשרי, וזאת חדות הראייה של הטובה ביותר שיש לאנשים עם תעודת עיוור. הפוטורצפטורים יוצרים כמה בעיות שהביולוגיה הייתה צריכה לפתור. אחת מהן זה שמצד אחד מדובר בתאים נוירונליים, זאת אומרת, אם אתה מת, לא ניתן לחדש אותו, אנחנו נאבד ראייה. מצד שני, מדובר בתאים בעלי פעילות מטבולית מאוד מאוד גבוהה, יש הטוענים הגבוהה ביותר בגוף האדם. ותאים כאלה לא יכולים לשרוד את משך החיים שלנו, ובמצב לא מתוקן, היינו מאבדים את מרבית התאים תוך 20-30 שנה ומתעברים. כדי לפתור את הבעיה הזאת, וכדי שהתאים לא ימותו, מה שמתבצע זה שכל בוקר, חצי שעה אחרי שאנחנו מתעוררים והעין נחשפת לאור, התאים הגדולים האלה, הם נקראים תאי האפיטל של הרשתית, או ה-RPE, חובקים 10% מהפוטורצפטורים וחותכים את הקצה שלהם. למה זה חשוב? מכיוון שבאזור הזה יש דיסקיות שעושות את פעילות הראייה בעלת רמת המטאבוליזם הגבוהה ביותר. הדיסקיות בחלק התחתון הן צעירות, בחלק העליון הן מבוגרות, ולכן אם אנחנו, ה-RPE יחתוך את המבוגרות ותיווצרנה חדשות, התא לא יזדקן, הוא ימשיך לתפקד גם ברמת מטאבוליזם גבוהה לאורך כל החיים שלנו. אנחנו כן מאבדים תאים לאורך החיים, גם ללא מחלה, אבל ההשפעה של זה היא לא גדולה. דבר מוסף שחשוב לראייה שלנו זה כמובן ויטמין A, דריבת של ויטמין A שנקרא רטינל, נקשר אל מולקולת הראייה שהיא האופסין, האופסין יושבת על הדיסקיות האלה, ולמעשה מפעילה מעגל ביוכימי מאוד מאוד מורכב, שנקרא המעגל הביוכימי של הראייה, או הפוטוטרנסדקשן. אז אנחנו ניכנס עכשיו לתא רוד, תא פוטורצפטור אחד, זו הממברנה של התא, וזאת דיסקית אחת שיש בסגמנט החיצוני של התא. נמצא כאן רודופסין, זאת המולקולה הרגישה לאור, כאשר לא פוגע בפוטון של אור, היא לא מאקטיבית, היא לא מפעילה את המעגל הביוכימי של הראייה, יש כניסה של יונים אל התא ויציאה של יונים מהתא, זה מצב של steady state, ובמצב הזה, בניגוד לנוירונים אחרים, במצב הזה מועבר, כשאנחנו לא רואים, מועבר אות באופן עקבי אל המוח. פוטון אחד של אור מספיק, כדי לשנות את המבנה המרחבי של רודופסין, ורודופסין עכשיו מפעיל קסקדה, שעושה אמפליפיקציה מאוד גדולה של הסיגנל. אני לא אעבור על כל הקסקדה, אבל בסופו של דבר מופעל אנזים שנקרא פוספודיאסטרייז או PDE, שמפרק סייקליק GMP. סייקליק GMP חשוב כדי לשמור על התעלה הזאת פתוחה, ברגע שריכוזו יורד, התעלות האלה נסגרות, יש יציאה של יונים מן התא, מצב של חוסר שיווי משקל, ומפסיק לעבור סיגנל אל המוח. כל יחידה וכל תת יחידה בחלבונים האלה, מיוצרת על ידי גן בגנום שלנו, מוצגים פה רק חלק קטן מהחלבונים, יש קבוצה גדולה של חלבונים שמתחילה את כל התהליך הזה מחדש למשל, ולכן מוטציות בהרבה מאוד גנים, אנחנו תכף נדבר קצת על מספרים, יכולות לגרום למחלות רשתית תורשתיות, והרבה מהן גורמות לעיוור. אז מחלת הרשתית הנפוצה ביותר נקראת רטיניטיס פיגמנטוזה, זה מצב של אדם עם ראייה רגילה, אדם עם רטיניטיס פיגמנטוזה, נקרא לזה בקיצור RP, הולך ומאבד את היקף הראייה וסובל מעיוורון לילה, הוא נשאר עם ראיית צינורות, הצינורות האלה הולכים ומצטמצמים עם החיים, עד שהאדם הופך להיות עיוור לחלוטין. עדיין במרכז הראייה יכולה להיות ראייה מספיק טובה כדי לתפקד, עד גיל 20 או 30, אבל הראייה הזאת הולכת ומצטמצמת עד לאיבוד מוחלט של הראייה. אפשר להבחן את המחלות האלה על ידי כמה דרכים, אני אציג רק חלק מהן, למשל, צילום של קרקעית העין, פונדוסקופי, אנחנו יכולים לראות כאן קרקעית עין תקינה, רואים כאן את כלי הדם שהם בעובי התקין, את עצב הראייה התקין, ואת הכתם הכתום באמצע, שהוא המקולה שהזכרתי קודם. לעומת זאת, אדם שיש לו RP, אנחנו יכולים לראות שכלי הדם שלו מוצרים, ויש הצטברות של פיגמנט, לכן השם רטיניטיס פיגמנטוזה, שמתחיל בהיקף הראייה ועובר אל המרכז, הפיגמנט נובע מתאים שמתו, אנחנו יכולים לראות שמרכז הראייה עדיין תקין, אבל זה רק עניין של זמן
עד שגם הוא יושפע מהמחלה ויתנווה. אז זוהי מחלה ניוונית, הדרגתית, שבה מאבדים את הראייה. רוב האנשים נולדים עם ראייה תקינה ומאבדים אותה לאורך כמה עשרות שנים. אחד הכלים המאוד חשובים ברפואת עיניים נקרא OCT, זה ממש מאפשר לנו לראות את השכבות של הרשתית מבחינה היסטולוגית ולדעת בכל אזור ברשתית מה אחוז התאים שעדיין נמצאים שם, ויש לזה השלכות כאשר אנחנו הולכים לעשות ריפוי גני, שנדבר על זה יותר מאוחר. דרך נוספת לקמת את הפעילות של הרשתית זה אלקטרורטינוגרפי או ERG, אנחנו יכולים ממש לדעת את אחוז התפקוד של כל אחד מהזרועות, של התאים בראיית לילה ותאים בראיית יום, בכל אחד מהחולים לפי דרגת חומרת המחלה. אז אלה הכלים האופטלמולוגיים שיש לנו, ובואו נעשה עכשיו מעבר אל הגנטיקה. ואני דווקא אתחיל מפגישה מוזרה ופתטית שהייתה בשנת 2000 בבית הלבן, שבה ביל קלינטון הכריז ביחד עם אנשי המפתח בגנום האדם, פרנסיס קולינס וקרייג ונטר, הוא הכריז שלמעשה פרויקט הגנום מושלם, ויש רצף של הגנום כולו. זה היה בשנת 2000, שנה אחרי זה, אני אמרתי על הפגישה הזאת שהייתה מוזרה ופתטית, כי שנה אחרי זה פרנסיס קולינס הכריז ששליש מגנום האדם מושלם, ורק לפני חודש התפרסם מאמר שטען שסוף סוף סיימנו לרצף את פרויקט האדם, אם כי גם זה לא נכון. יש עדיין חתיכה קטנה על כרומוזום Y שטרם מוצפה. פרויקט הגנום הוא פרויקט שהיה מאוד יקר וארוך, נהוג להשוות אותו לנחיתת האדם על הירח, הן מבחינת העלות והן מבחינת המאמץ, אבל בגנטיקה הדברים מאוד השתנו לאורך השנים. אז אם בפרויקט הגנום לקח 15 שנים לרצף גנום אחד בעלות של 3 מיליארד דולר, היום אנחנו יכולים לרצף גנום בשלושה ימים, בעלות של 2,000 דולר, ולפני חודש יצאו שלושה מאמרים שהראו שהעלות עומדת לרדת ל-100 דולר לגנום. המשמעות היא שבקרוב, תוך כמה שנים, בקופות החולים יהיו הגנומים שלנו זמינים לאנשי הרפואה, והבעיה היא כבר לא טכנית, הבעיה היא להבין את התוצאות של הגנום, אנחנו נראה חלק מהמגבלות שיש לשיטות הקיימות בהבנה של הגנטיקה. אז בואו נחזור אל מחלות הרשתית ולגנטיקה של מחלות הרשתית. בתחילת הדרך היה ברור שהגנטיקה היא מורכבת. מכיוון שלמשל, אם נסתכל רק על הבחנת ה-RP, היה ברור שיש דרכי הורשה שונות למחלה, ולכן יותר מגן אחד גורם למחלה הזאת. וזה בניגוד לרוב המחלות שאנחנו מכירים בבני אדם, למשל, סיסטיק פיברוזיס היא מחלה מונוגנית, כל החולים בעולם יש להם מוטציות בגן CFTR, אז יש הרבה מאוד מחלות שהן מונוגניות. בצד השני של הספקטרום יש מחלות מולטיפקטוריאליות, שבהן יש צורך של שילוב של שינויים גנטיים בהרבה גנים, ותנאי סביבה כדי שהמחלה תיווצר. אבל במחלות רשתית לא מדובר על אף אחת מהקבוצות האלה, אלא על קבוצה של מחלות הטרוגניות. וזה מתחיל בגן רודופסין, שהוא הגן הראשון שאותר כגורם ל-RP, הסתבר שהוא גורם לדרכי הורשה שונות כתלות בסוג המוטציה, אבל RP יכולה להיגרם על ידי הרבה מאוד גנים, עשרות גנים, אנחנו עדיין אפילו לא יודעים את המספר הסופי של הגנים, וזו בדיוק ההגדרה של מחלה הטרוגנית. מספיק גן אחד כדי שהמחלה תיווצר, אבל יש הרבה מאוד גנים שיכולים לגרום למחלה, וכאשר חולה מגיע למרפאה, אי אפשר לפי ההבחנה הקלינית לדעת מה הגן שגורם למחלה. חלק מהחלבונים האלה, אנחנו יודעים את התפקוד שלהם, הוא רלוונטי לרשתית, המעגל הביוכימי של הראייה, ויטמין A וכו', אבל עדיין יש קבוצה מאוד גדולה של חלבונים שאין הבנה לגבי הדרך שבה הם גורמים למחלות רשתית. אם נסתכל על כלל מחלות הרשתית ולא רק על ה-RP, נראה תמונה מורכבת יותר, שבה גן אחד מסוגל לגרום למחלות שונות, וכל מחלה נגרמת על ידי גנים רבים. התופעה הזאת מאוד מסבכת וגורמת לאנליזה של מחלות רשתית להיות מורכבת, כפי שאנחנו נראה בהמשך. אז כמו שאמרתי, אנחנו אפילו עדיין לא יודעים כמה גנים גורמים למחלות רשתית, המספר הנוכחי עומד על 350. בשנים האחרונות ריצוף אקסומי העלה את קצב ביטור הגנים, אנחנו רק לאחרונה דיווחנו על 4 גנים חדשים שגורמים ל-RP, אז בואו נראה את הגנטיקה של המחלות האלה באוכלוסייה הישראלית והפלסטינאית, אוכלוסיות שיותר קרובות לליבנו. אז אנחנו בהדסה הקמנו את המעבדה ב-2003, ומאז אנחנו מגייסים למחקר בערך 100 משפחות חדשות כל שנה. למרות שאני חזיתי שהקצב ידעך עם השנים, אז הקצב לא דורך, אפילו הקורונה לא גורמת לקצב הזה לדעוך, וכרגע יש מעל ל-2,200 משפחות, שבהן יש חולים ממחלות רשתית תורשתיות, שגויסו למאמר. אחד המאפיינים של האוכלוסיות שאנחנו עובדים איתן,
זה האחוז הגבוה של נישואי קרובים, שגורם לאחוז גבוה של משפחות עם הורשה רציסיבית, גבוה יותר ממקומות אחרים שדווחו בעולם, ולכן גם שכיחות המחלה היא גבוהה יותר. השכיחות של RP למשל בישראל היא 1 ל-2,000 אנשים, שזה בערך פי 3 מדיווחים במקומות אחרים בעולם. עקב המורכבות הזאת אנחנו החלטנו, הבנו והחלטנו שצריך לעבוד בשיתופי פעולה מאוד מרחבים. לפני כ-15 שנה הקמנו את הקונסורציום הישראלי, סליחה, את הקונסורציום האירופאי למחלות רשתית תורשתיות. בהתחלה זה היה קונסורציום של 4 מעבדות, אבל מאז הוא גדל, כמו שאתם יכולים לראות, כולל גם מעבדות מקנדה ומארצות הברית. אנשי הקונסורציום הם הבכירים ביותר בתחום, שנפגשים פעם או פעמיים בשנה, ומשתפים מידע מאוד רגיש, שיאפשר לקבוצות לפענח גנים נוספים למחלות האלה, ולהגיע למצב שבו אפשר לפרסם את התוצאות. מאוחר יותר הקמנו את הקונסורציום הישראלי למחלות רשתית תורשתיות, הוא מנוהל על ידי פרופסור עידו פרלמן, לשעבר הדיקן של הפקולטה לרפואה בטכניון, עם 5 מרכזים קליניים, 7 מעבדות גנטיות ומעבדה ביו-אינפורמטית, והתוצאות מראות שגייסנו כולנו ביחד כחצי מכמות החולים בארץ למחקר הזה. ההתפלגות של ההבחנות היא מאוד דומה למה שדווח במקומות אחרים, אבל מה שמיוחד לאוכלוסייה שלנו זה ההתפלגות של הגנים. אז יש גנים שהם באמת נפוצים בכל העולם, כמו ABCA4 ו-H2A, שכל מי שעובד בתחום מכיר אותם, אבל יש גנים שהם ייחודיים, או שהשכיחות שלהם הרבה יותר גבוהה בישראל, לעומת מקומות אחרים. אחד מהם, מופע 161A, זה הגן העיקרי ל-RP בישראל, ואני אדבר עליו גם בהמשך. אזכיר גם את RP65, שזה הגן הראשון שלמעשה ג'ין תרפי הוכר בו ואושר על ידי ה-FDA. אז אני אציג כמה עבודות במעבדה. העבודה הראשונה שאני אציג היא עבודה של מור חנני, שעשתה מסלול של פרויקט ישיר, מסלול ישיר לדוקטורט במעבדה, והפרויקט הזה נבע ממאמר די אומלל של קבוצה סינית שטענה שמוטציה בגן שגורם של חוש הריח גורמת לרטיניטיס פיגמנטוזה. זה מאמר שדווח בעיתונות המדעית, שאני כאדם שחקר את חוש הריח לפני כן מיד ידעתי שמדובר בטעות, ובאמת הראינו שמדובר בטעות ופרסמנו את מאמר נוגד למאמר הראשוני, לא רק אנחנו פרסמנו, גם אחרים. אבל השאלה הייתה שאלה הרבה יותר כללית. מה אחוז המוטציות שמדווחות בספרות המקצועית כפתוגניות, אבל הן לא פתוגניות? זאת השאלה ששאלנו, ובחנו את השאלה הזאת בהקשר של מחלות דומיננטיות של מחלות רשתית. והתוצאה מאוד הפתיעה אותנו, אני לא אעבור דרך כל האנליזה, אלא רק אזכיר את התוצאה הסופית. 10% מהמוטציות שדווחו בעולם כגורמות למחלות רשתית דומיננטיות, הן לא נכונות, הן לא פתוגניות, ויותר גרוע מזה, כמעט 20% מהגנים הם גנים שלא גורמים למחלה. והתוצאה הזאת גורמת לנו וגם לאחרים, הרבה פעמים לבדוק, לפקפק ולבדוק, גם תוצאות שפורסמו בעיתונות המדעית, כי יש הרבה מאוד טעויות בעיתונות. השאלה הבאה שרצינו לשאול, היא איזה אחוז מהאנשים הבריאים שבינינו, נושאים מוטציות שיכולות לגרום למחלות רשתית. מכיוון שיש הרבה גנים שגורמים למחלות רשתית, המספר הזה צפוי להיות גבוה. אנליזה מאוד תיאורטית שעשינו לפני כשנים, הייתה שאחד מתוך 6 אנשים נושא מוטציה שיכולה לגרום ל-RP רצסיבי, אבל אנחנו החלטנו לבדוק את זה מעשית ולא רק תיאורטית בשנים האחרונות. אז התחלנו באוכלוסייה הישראלית, אני אסתיר כאן שתי תתי אוכלוסיות. האוכלוסייה האשכנזית שעבורה יש מידע גנטי יחסית נרחב, אחד מתוך 3 אנשים באוכלוסייה האשכנזית הוא נשא של מוטציה שיכולה לגרום למחלת רשתית תורשתית, גרוע יותר זה האוכלוסייה המזרח ירושלמית, ששם רוב האנשים הם נשאים למוטציות שיכולות לגרום למחלות רשתית. אלה כמובן מספרים מאוד מאוד גבוהים, ולכן רצינו לעבור שלב אחד הלאה ולבדוק האם מדובר במצב שהוא ייחודי לישראל, או שגם במקומות אחרים בעולם זהו המצב. ולכן מור אספה מידע על יותר מרבע מיליון שינויים גנטיים בגנים למחלות רשתית, היא הוכיחה שמעל 10,000 מהם הן פתוגניות, ובשלב השני היא בדקה את אחוז הנשאים באוכלוסיות השונות, והתוצאה הייתה מאוד דומה למה שראינו באוכלוסייה הישראלית. המסקנה הסופית היא שיש על פני כדור הארץ כמעט 3 מיליארד אנשים שהם נשאים למוטציות שגורמות למחלות רשתית, עם 5.5 מיליון חולים שצפויים להיות. אני חושב שהפייצ'ארט הזה מסדר יותר טוב את הנתונים, הוא מראה לנו קודם כל שהאוכלוסייה האסייתית, שדרך אגב נחקרת מעט מאוד, מהווה את רוב אוכלוסיית העולם,
ולכל אוכלוסייה יש פה פילוח בין אנשים שאינם נשאים, בריאים שנושאים מוטציות והחולים עצמם. אנחנו יכולים לראות את הכמות הגדולה של נשאים שאינם חולים למחלות האלה, והמספר הסופי הוא שאחד מתוך 2.6 אנשים כאילו נשא למוטציה רצסיבית. אני רוצה עכשיו לעבור שלב אחד הלאה ולהתמקד בגן אחד מסוים, הגן החשוב ביותר למחלות רשתית לדעתי באוכלוסייה הישראלית, שמו של הגן הוא FAM161A, ואנחנו נעבור מזיהוי הגן אל פיתוח של דרכי ריפוי. זה פרויקט שאת הגן הזה זיהתה דקלה בנדה חוזנפלד במהלך הדוקטורט שלה, אביגייל דרוסקי מוניץ היא הייתה פוסט-דוקטורנטית במעבדה שחקרה את הגן הזה, וכרגע פרדי, שהיא פוסט-דוקטורנטית, עוסקת במחקר, וזה נעשה בשיתוף פעולה מלא עם המעבדה של אייל בנין, בעיקר אלכסי אובלנסקי, חן מסביץ' מהמעבדה, ושיתוף של חוקר משוויץ. אז זיהוי הגן נעשה בדרכים קלאסיות של מיפוי הומוזיגוטי של משפחות, וכבר ב-2010 זיהינו את הגן הזה במקביל עם קבוצה משוויץ, פרסמנו את זה בתאום back to back, ומה שזהינו זה שיש שתי מוטציות founder באוכלוסייה היהודית, ומוטציה נוספת נדירה יותר באוכלוסייה הפלסטינאית. הגן הזה הוא גן מורכב, מכיוון בשלב הראשון שחשבנו שהוא מייצר שני איזופורמים, היום אנחנו יודעים שהוא מייצר יותר, אבל ייצור של שני האיזופורמים האלה מסבך אחר כך את הריפוי הגני, ואני אזכיר את זה בהמשך. בכל מקרה, הגן הזה, FAM161A, הוא הגן העיקרי ל-RP באוכלוסייה הישראלית, הרבה יותר מכל גן אחר, וזו ההתפלגות העדתית שלו, רוב החולים הם ממוצא צפון אפריקאי. אז כיום, כאשר מגיע למרפאה חולה ממוצא צפון אפריקאי עם RP, יש סיכוי מאוד גבוה שהגן הגורם למחלה שלו יהיה FAM161A. במהלך הדוקטורט של אביגייל, היא אספה מידע קליני על יותר מ-100 חולים ממוטציות בגן הזה, מדובר ב-RP שאומנם הוא קלאסי, אבל יש כמה מאפיינים קליניים שאני לא אעמוד עליהם כרגע, שמאפשרים זיהוי טוב יותר של החולים. מכיוון שזה הגן הנפוץ ביותר ל-RP באוכלוסייה שלנו, אנחנו החלטנו לפתח לו מודלים לריפוי, והדבר הראשון שעשינו זה לפתח מודל נוקאוט, על ידי חסר באקסון של החסר של האקסון החשוב ביותר של הגן הזה, אקסון מספר 3, יצרנו קו הומוזיגוטי של עכברים, והתחלנו לבדוק את הראייה שלהם בשיטות שמאוד דומות לבדיקות ראייה בבני אדם, אז פה ניתן לראות בדיקת חדות ראייה בעכברים, העכבר עומד פה על במה, מסביב יש מסכים שבהן יש עוברים קווים בעובעים שונים, והעכבר אם הוא רואה הוא מזיז את הראש שלו, את העיניים שלו, בהתאם לכיוון התנועה של הקווים האלה, יש מצלמה שמצלמת מלמעלה ומתעדת את הראייה של העכברים. אנחנו יכולים לראות שככל שהגיל מתקדם, החדות הראייה של העכברים הולכת ויורדת, עד שהם עיוורים לחלוטין בגיל 8 חודשים, תופעה שמאוד דומה לזו שמתרחשת בבני אדם. גם התפקוד החשמלי של הרשתית הולך ויורד, עד שלא ניתן למדוד אותו יותר בגיל של 6 חודשים. וגם מבחינה היסטולוגית אנחנו יכולים לראות שהעובי של שכבת התאים של הפוטורצפטורים הולכת ויורדת עד שהיא נעלמת בגיל 6 חודשים. אז יש כאן מודל שמאוד דומה למודל, למחלה בבני אדם, ואם אנחנו נוכל בעכברים להתערב בגיל של חודש, בתרפיה גנית, יש סיכוי טוב שאנחנו נוכל להציל את התאים האלה, והם לא יתנוונו עם הזמן. נתון נוסף שעודד אותנו היה, כשהסתכלנו במיקרוסקופ אלקטרוני סורק על הרשתיות של העכברים האלה בגיל חודש, ראינו שבסמוך לתאים שכבר עוברים ניוון, זה למשל תא כזה, יש תאים שנראים תקינים לחלוטין, ויש לכם סיכוי להציל תאים רבים ברשתית של העכברים האלה. אנחנו חקרנו יותר לעומק את השחבור של הגן הזה, אני לא אתאר את זה יותר מדי, רק להראות לכם שיש פה איזשהו מנגנון היררכי של יצירת תעתיקים של הגן, חלק מהם הם תעתיקים שהתא לא יכול להשתמש בהם, אבל חלק מהם ניתן להשתמש בהם, והמנגנון הזה דורש ריפוי גני מורכב יותר מריפוי גני רגיל. אז בואו נעבור עכשיו לחלק האחרון של ההרצאה שלי, שזה יהיה השיטות שבהן אנחנו משתמשים בריפוי גני של המחלות האלה. אני אתמקד בשיטות שהן ספציפיות לגן או ספציפיות למוטציה, ושלוש השיטות שאני אתאר תהיינה ג'ין אוגמנטיישן תרפי על ידי AAV, RNA אדיטינג על ידי האנזים ADAR, וטרנסלשונל אדיטינג על ידי התלורה. אני לא אזכיר בדרכי הריפוי שלי קריספר, מכיוון שקריספר זו שיטה מצוינת לפגוע בגנים, אבל היא עדיין לא שיטה מספיק טובה כדי לתקן מוטציות. אז היעילות של תיקון מוטציות היא נמוכה, ולא סתם החוקר הסיני
שהרס למעשה גן אצל שתי התורמות הסיניות, יושב היום בכלא, מכיוון שהוא עשה את זה בצורה לא אחראית. אז ניתן להשתמש בקריספר כדי להרוס גן, ולמעשה יש בו ניסוי קליני על מוטציה מסוימת, שהיא עמוק בתוך האינטרון, שאפשר לעשות, להרוס את הרצף לידה על ידי קריספר, אבל לרוב המוטציות קריספר עדיין לא יעיל. אז השיטות שאני מתאר עובדות ברמות שונות בתא, קריספר עובד כמובן על הדנ"א הגנומי, אבל אני אדבר על AAV-based gene therapy, שבו אנחנו מכניסים עותק חיצוני של הגן לתא, נדבר על RNA editing, שבו אנחנו משנים נקלואוטיד מסוים ברצף ה-RNA, ואני אדבר על התערבות במערך התרגום של החלבון על ידי, התלורים. אז gene augmentation therapy, זה למעשה השיטה המסורתית והנפוצה ביותר כרגע לטפל במחלות רשתית, מחדירים בניתוח, מזריקים אל מתחת לרשתית, אל המרווח שבין, אל המרווח שמתחת לרשתית, וירוס שמכיל את הגן שחסר, ולמעשה הריפוי הגני הראשון שאושר על ידי ה-FDA בפני אדם, היה ריפוי למחלת רשתית שנגרמת על ידי מוטציות בגן RP65, הריפוי הזה נקרא לוקסטורנה, הוא זמין כרגע בארצות הברית, באירופה ובישראל, ובעוד כמה מדינות, למעשה כל תינוק שנולד היום בארץ, עם מוטציות ביאלליות בגן הזה, זכאי לקבל את הטיפול הזה, שעולה בערך $880,000, וזו הזרקה אחת לכל עין, שאמורה לספק ראייה, למעשה להחזיר לתפקוד את התאים, שעדיין לא מתו, לשנים רבות. אז בעקבות ההצלחה של הטיפול הזה ב-RP65, יש כרגע ניסויים קליניים בגנים רבים, ולכן אנחנו רצינו לנצל גם את השיטה הזאת לפעם 161A. אז אנחנו משתמשים ב-AAV8, סוג של AAV שמדביק ביעילות גבוהה את הרשתית, כדי להזריק לרשתית של העכברים שתיארתי לפני כמה דקות, את פעם 161 תחת בקרה של גן שמתבטא בפוטורצפטור. הזרקה היא של כמות מאוד קטנה, מייקרוליטר אחד של וירוס, מתחת לרשתית בגיל של 3 שבועות. אז ההשפעה של הטיפול היא השפעה בהחלט מטיבה, אנחנו יכולים לראות את התפקוד החשמלי של הרשתית, של העין של הוזרקה לעומת עין של לא הוזרקה, אנחנו מזריקים עין אחת של העכבר, ומשאירים לא מוזרקת את העין השנייה ומשווים את שתי העיניים, אז ניתן לראות שלמרות שיש התדרדרות גם עם הזרקה וגם בלי הזרקה, יש יתרון להזרקה ותפקוד הרשתית הוא טוב יותר, וניתן לראות את זה אפילו ברמה היסטולוגית, אנחנו יכולים לראות כאן אזור שהוזרק לעומת אזור שלא הוזרק, ולמדוד את עובי שכבת התאים של הפוטורצפטורים, אנחנו רואים הבדל מובהק וברור בין האזור שהוזרק על ידי AAV לבין האזור שלא הוזרק, זאת אומרת הביטוי המחודש של פעם 161A מונע מהתאים האלה להתנווה. השיטה השנייה שאני אתאר נעשית על ידי האנזים אדר, האנזים הזה מסוגל לשנות נוקלאוטיד אחד ברמת ה-RNA, זה תמיד יהיה שינוי של A ל-G, ובואו נראה איך אנחנו עושים את זה, אז אנחנו מדברים על מצבים שבהם אנחנו רוצים לשנות נוקלאוטיד, מ-A, אנחנו משנים אותו בדרך כלל מאדנוזין לאינוזין, אינוזין מוכר על ידי התא כגואנוזין, ולכן שינינו נוקלאוטיד פונקציונלי. מתי זה יכול לבוא לידי ביטוי? למשל, אם יש לנו איזשהו רצף שמקודד החומצה המיני במרכז גן, והרצף הזה צובר מוטציית סטופ, אנחנו מקבלים הפסקה של ייצור החלבון, או שלא ייוצר חלבון בכלל. אם נוכל לשנות את הנוקלאוטיד A, השלישי בקודון הזה, לנוקלאוטיד G, אנחנו נוכל על ידי זה, ועדר הוא האנזים שמגיע ועושה את זה, לקבל חלבון בעל אורך מלא, אם כי יש שינוי מיסנס בנקודה אחת מסוימת. אז שתי סטודנטיות במעבדה, נינה וג'ואנה, פיתחו וקטור שמכיל M-Cherry ו-EGFP, על מנת לבדוק את היעילות של השיטה הזאת בשלב הראשון בתאים. אנחנו יכולים לראות כאן תאי הילה שעברו את הריפוי הגני על ידי אדר. לפני הריפוי אנחנו יכולים לראות רק M-Cherry, ואחרי הריפוי אנחנו יכולים לראות שיש תאים שבהם הופעה של ה-EGFP שיכול להתקבל רק על ידי שינוי של אותו נוקלאוטיד. ניתן לראות שיש בערך 50% editing, גם ברמת Sanger sequencing וגם על ידי NGS. אנחנו מפתחים עכשיו את השיטה הזאת במעבר לעכברי נוק-אין, שפיתחנו במיוחד כדי לבדוק את השיטה הזאת. כשאנחנו משמשים בעריכה של RNA ושל DNA, צריך לזכור ש-off target זה נושא שהוא מאוד חשוב וצריך לחשוש ממנו ולבדוק אותו.
אנחנו יכולים לראות כאן אנליזה של אוף טארגט, כאשר הצבע הירוק מסמן את העריכה עצמה, אז, והבסיס שמסומן כאן בשחור הוא הבסיס שאליו כיוון. אז ניתן לראות שלמשל בגן המסוים הזה, PRPM1, יש עריכה מאוד גבוהה של הנוקלאוטיד אליו כיוונו, ועריכה מאוד מאוד נמוכה בנוקלאוטיד מסמוכים, אבל כאשר העריכה היא נמוכה יותר, למשל בגן קיס, אנחנו מקבלים אוף טארגט ברמה גבוהה, שעלולה להיות כמובן בעייתית, וזה דבר שעדיין צריך לפתח ולהימנע ממנו בהמשך. השיטה השלישית והאחרונה שאני אזכיר, היא התערבות ברמה של הטרנסליישן, היא מיועדת למוטציות פסק, אז אם במצב רגיל, בווילד טייפ, אנחנו מקבלים חלבון באורך מלא ותקין, אז כאשר יש מוטציות פסק במקום מסוים שהוא לפני הפסק הטבעי של הגן, אנחנו נקבל או חלבון מקוצר ולא פעיל, או שלא נקבל יצירה של חלבון. כלל. הסתבר שיש מולקולות, חלק מהם הם אנטיביוטיקות או נגזרות של אנטיביוטיקות, כולל המולקולה שנקראת הטלורן, שמסוגלים להתיישב על הריבוזום בשלב הזה של, שבו נכנס קוטון הפסק, ולשים חומצה אמינית מסוימת במקום לעצור את יצירת החלבון. במצב הזה אנחנו נקבל חלבון בעל אורך מלא, שבו שוב יש שינוי של חומצה אמינית, מיסנס, ברוב המקרים. בואו נראה איך הדברים האלה עובדים בתאים, אנחנו שוב חוזרים לגן FRA-161A, אנחנו עושים את הניסויים האלה בתאי פיברובלסטים, תאי אור של חולים שמגדלים אותם במעבדה, הסתבר שאם לוקחים פיברובלסטים ומריבים אותם במשך יומיים, הפיברובלסטים מגדלים סיליה, אנחנו רואים כאן את הסיליה הצבועה בחלבונים שמתאימים לה, הם מקבלים סיליה שהיא מאוד דומה במבנה שלה לסיליה של הפוטורצפטור, זאת הסיליה שמעבירה את החומרים מהסגמנט הפנימי לסגמנט החיצוני. לעומת זאת, אם אנחנו מריבים תאים של חולים במשך יומיים, התאים האלה לא מגדלים סיליה בכלל. וכאשר אנחנו מטפלים בתאים האלה באטלורן, באותו חומר שגורם לדילוג על מוטציית הפסק, התאים חוזרים לייצר סיליה ברמה שהיא כמעט דומה לזו של הווילד טייפ. אז יש לנו כאן דרך לתקן את הפגם הסיליארי, לבדוק אותו פונקציונלית, וזה בהחלט שלב חשוב בדרך לריפוי. אז הריפוי הגנטי שתיארתי עד עכשיו הוא ריפוי שמוגבל למצב התחלתי של המחלה. זאת אומרת, חולים שכבר התנבנו אצלם מרבית או כל התאים, כל תאי הפוטורצפטורים, אנחנו כבר לא נוכל להשתמש בשיטה הזאת, מכיוון שלא יהיה מה להציל בעזרת הג'ין תרפי. אז הסכמה שנבנית כרגע לריפוי של מחלות רשתית, היא סכמה שאומרת שלכל שלב של המחלה, ולכל גן, תהיה צורת טיפול יהודית. אם מדובר בחולה שכבר איבד את מרבית התאים, אז צריך יהיה שיטות טיפול שאינן גנטיות, למשל פרוסטזות למיניהם, או אופטוגנטי, שזה שיטה שאמורה להתאים להרבה מאוד גנים, אבל היא תתבצע רק לאחר שהאדם איבד את מרבית הראייה הפונקציונלית שלו, אבל אם אנחנו יכולים לאתר את המחלה בשלב מוקדם ולהתערב, אנחנו נעדיף לעשות זאת על ידי תרפיה גנית, שהיא תלוית מוטציה או תלוית גן, באחת מהשיטות שהזכרתי קודם. אז לסיכום, כרגע לרוב סוגי מחלות הרשתית התורשתיות, אין ריפוי שהוא זמין, ויש הרבה מאוד שיטות שנמצאות בשלבי פיתוח, וחלקם בניסויים קליניים, כאשר ריפוי גני הוא בהחלט אחת השיטות המבטיחות ביותר. כרגע המשפחות משתמשות במידע הגנטי על מנת לתכנן את המשפחה, כל המשפחות מופנות לייעוץ גנטי, במאגר שלנו בערך 70% מהמשפחות פוענחו מבחינה גנטית ומופנות לייעוץ גנטי, וכמו שאמרתי, הגנום של כולנו יהיה זמין תוך כמה שנים למערכת הרפואית, ולכן ניתן יהיה בצורה יותר יעילה גם למנוע מחלות וגם להתערב בצורה יותר נכונה כדי לעכב את התקדמות המחלות. אז אני רוצה להודות לחברי המעבדה, שכבר הזכרתי חלק מהם בהרצאה שלי, אני רוצה להודות למשתפי הפעולה, בעיקר לפרופסור אייל בנין, ששותף לרוב הפעילות, ולחוקרים מבר אילן, פרופסור שי בן ארויה ופרופסור ארז לבנון, שהם שותפים מלאים לפרויקט של אדר, פרופסור איבן ארסנביץ' הוא זה שייצר את הוקטורים לג'ין תרפי, ופרופסור רוזר וולפרום היה שותף לאפיון של המודל נוקאוט. תודה רבה לכם על ההקשבה, ואני רוצה גם להודות לגורמים המממנים, ובעיקר למשרד הבריאות, על מימון המחקרים האלה לאורך הדרך.
תודה, ואני אשמח לענות על שאלות. תודה רבה, דרור, על ההרצאה המאלפת. בבקשה, אם יש שאלות, אז אתם מוזמנים לשאול. כמה חולים טופלו בארץ עד היום בטיפולים מהסוג הזה? נדמה לי ש-12 טופלו עד היום. ומהו משך זמן המעקב המרבי? מהניסיון שיש כרגע מדובר על לפחות 10 שנים של טיפול שעדיין פונקציונלי. זה נעשה גם במודלים של בעלי חיים, גם בכבשה, גם בכבשים וכלבים, וגם תוצאות מבני אדם. אז הזרקה אחת מספיקה לשנים רבות. והגילאים של החולים, אלה שטופלו? כמו שאמרת. אמרת שיש ילדים שאתם נותנים להם את זה מיד שמתגלה הגן בסיקוונסינג? כן, אז ככל שהטיפול יהיה מוקדם יותר, זה יהיה טוב יותר, כי יש יותר תאים להציל. יש דיונים כרגע מהו הגיל המוקדם ביותר שאפשר להתערב בו. כרגע זה גיל של בערך שנה, שהוא הגיל המינימלי מבחינת המבנה של העין, כדי לבצע את ההתערבות הכירורגית הזאת. למרות שיש גם סיבוכים שיכולים לקרות בגלל הגיל הצעיר, אבל כל השיקולים האלה נלקחים בחשבון, ואני חושב שמרגע שהתינוק עובר את גיל השנה ויש לו מוטציות ביאלריות בגן הזה, הוא מטופל. אוקיי, שאלות אחרות? אנשים אחרים? עירית, את רואה מישהו שואל? יש שאלה בצ'אט. כן, יש שאלה בצ'אט. עידן, הוא נמצא פה? עידן שואל לגבי מחלה, אחת המחלות שהיא נקראת Enhanced Cone Syndrome, זו מחלה מאוד מעניינת שנגרמת על ידי גן NR23, זה גן שהוא גורם בקרה, שיכול למעשה לגרום לשלושה פנוטיפים שונים ברשתית, והוא שואל מה התקווה למציאת טיפול למוטציות שנגרמות עקב הגן הזה. אז זה גן שהוא מהווה אתגר לא פשוט, מכיוון שהפעילות שלו היא עוד לפני הלידה, הוא מעורב בהתמיינות של הפוטורצפטורים, ולכן לא קל לתקן את הנזק שהוא עושה. אז אולי ג'ין תרפי תהיה השיטה הפחות מתאימה לגן הזה, והשיטות האחרות שהזכרתי תהיינה מתאימות, אבל כרגע זו אחת ההבחנות שאין להן. ומה בקשר לפובל היפופלזיה? כן, פובל היפופלזיה זה מחלה שבה הפוביה, שהוא האזור המרכזי החשוב ביותר לראייה, לא מתפתח או לא מתפתח באופן תקין. גם פה מדובר במחלה שנגרמת בגיל מאוד צעיר, והשיטות שיטפלו במחלה כזאת הן תהיינה שיטות לדעתי שאינן גנטיות, כי אין לנו מספיק מידע לגבי ההתמיינות, התפתחות של הפוביה כדי ליצור פוביה שאיננה, אז סביר להניח שהשיטות הלא גנטיות יהיו כאן היותר חשובות. כן. אוקיי. וגם יש עוד... יש כאן שאלה לגבי גן, אחד הגנים הדומיננטיים הנפוצים ביותר, שנקרא PRPF31. אז פה דווקא יש כבר... התפתחויות, מכיוון שהגן הזה גורם, אומנם למחלה דומיננטית, אבל הוא גורם את זה בדרך של, שבו המוטציה גורמת לחוסר ייצור חלבון, וברור שהוספה של גן או של חלבון ישפרו את הראייה, וכיום כבר מתקיימים ניסויים קליניים ראשוניים כדי לטפל במוטציות בגן הזה, ואני די אופטימי מהתוצאות שיש כרגע, ואני מאוד מקווה שטיפול בגן הזה יהיה אפשרי בעתיד הקרוב. אוקיי. אם יש אנשים שרוצים לשאול עוד שאלות או ליצור קשר עם פרופסור דרור שרון, אתם כמובן מוזמנים, או ישירות או בעזרתנו. אני רוצה להודות לך על ההרצאה היפה ולכם על ההזנה ועל ההקשבה ועל ההשתתפות. אני מאחל לכולם המשך יום טוב ונעים, ולהתראות במפגש הבא. תודה רבה. תודה רבה. לראות את לקבל את ההרצאה המוקלטת. אמרת שהיא ההרצאה מוקלטת. נכון. מתי היא תהיה זמינה? עירית, אם את יכולה לענות לו. כן, אפשר לפנות אליי ואני אשלח את ההרצאה. טוב.
תודה רבה. תודה רבה. להתראות, כל טוב.